ערב טוב, שלום לכם. כמו בכל יום, אנחנו מתחילים בקפיצה אחורה בזמן, והיום לפני 52 שנה החלה ישראל את המונדיאל הראשון בתולדותיה, ולעת עתה גם האחרון. אנחנו מקדישים היום למודי ברון, זכרו לברכה, את תחילת התוכנית הזאת ואת הקולות ממקסיקו 70. Israel is to go to Mexico in quest of soccer's greatest prize. זאת אומרת, האם היית מגדיר את הדקה 79 כדקה הגדולה של חייך? עד היום כן. נבחרת ישראל מעפילה לראשונה לטורניר הגמר על הגביע העולמי. חבר'ה, מצלמים לרוץ! אני מצטער להגיד שלא כולם מבינים שזה אחת פעם בחיים שלו למה הוא הגיע. והם חושבים שזה משחק בין בני יהודה או מכבי נתניה. The last day of May 1970, 16 nations, some confident, some without real hope. Israel is the first representative of the Asian Confederation to qualify. Uruguay have won the cup twice. In the 52nd minute, Mujica. And that's how it ends. Uruguay 2, Israel 0. הקפטן שלהם, קראו לו רובינס, הוא התעלל בשחקנים שלנו. נשבעתי שאיך שאני עולה למגרש, אני מפרק אותו לחתיכות. In Group 2, Sweden meet Israel. Here, we seem less in international sport than in a game which would disgrace schoolboys. ההוראות של שפר היו קסח. היה ברור כדי שלא לעשות בושות, צריך פשוט לשחק הכי חזק שאפשר. יש שם קטעים מביכים מאוד. Spiegler launches into the Swedish half. Too excitedly. Spiegler kicks Larsen, who nearly forgets to take his dive. אני לוקח את הכדור ועובר שחקן שוודי, עובר עוד אחד, עובר את מחצית המגרש, ומוסר לגיורא, גיורא נותן למוטה לב. ספיגלר, לא מצא, ספיגלר, 20 מטר מגרש, ספיגלר, עשה את זה, יופי! אני מניח שכבר עכשיו יודעים מי זה ישראל, יודעים מה זאת נבחרת ישראל, ומכירים גם את השחקנים שלנו ברחבי העולם. השופט שורק לסיום הנשחק בין איטליה לבין ישראל, הישג ישראלי בלתי רגיל. אין לי מילים להודות לכם, אני יכול להיות גאה בכם. ומה שאנחנו עשינו ביחד. הצלחה שלנו במקסיקו צריכה לתת דחיפה לכדורגל הישראלי בכללו. אבל אם נשב ונחכה לתשבחות ונחיה על זרי התהילה של מקסיקו 70, הרי אני לא מאמין שישראל תוכל אי פעם להופיע שוב בגמר גביע העולמי. איזו נבואה של מוטה לשפיגלר, יאללה. עוד בתוכנית הערב, האם תיק נתניהו הראשון קרס הבוקר, והאם בפרקליטות נדרש חשבון נפש? עורך הדין ערן שחם שביט, לשעבר בכיר במערכת, ינסה לענות על השאלות האלו. וגם, האם הסכמי שכר יצילו את מערכת החינוך? שמואל רוזנר, פרשן כאן חדשות, יטען שהמערכת בדרך לפשיטת רגל, ושהפתרון הוא להתנהל כאילו היא כבר פשטה את הרגל. נהיה גם במלחמות המס של הפלסטינים. חמאס גובה מכס על סחורות שנכנסות לעזה. נורית יוחנן תסביר איך מפעיל חמאס את מס הבס שלהם. עצם העניין, כבר מתחילים. סתירת לחי לפרקליטות הבוקר, בית המשפט מסרב לתקן את כתב האישום נגד נתניהו בתיק 4000. שלום לתמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט. שלום עקיבא. כמה מצלצלת הסתירה הזאת? כואבת, כואבת, סתירה כואבת מאוד. להגיד לך, האם הסתירה שמוטטה את הפרקליטות על הרצפה ולא תוכל לקום, תעצור אותי בדימויים בשלב מסוים. אני לא יכולה לומר לך, אבל סתירה מצלצלת לא בגלל ההחלטה, כמו בגלל הנימוקים שלה. למה הכוונה? אומר בית המשפט לפרקליטות, שמעו, קודם כל, למה באתם עכשיו? ידעתם על זה קודם, ידעתם הגרסה של פילבר. מה נזכרתם עכשיו? ידעתם שאתם צריכים לבקש לשנות את כתב האישום. לא, עוד לפני לשנות, לנסח אותו מההתחלה. תראה, אני עד עכשיו לא יודעת מה התשובה, למה הפרקליטות מלכתחילה לא כתבה מה שהיא עושה בהרבה מאוד תיקים, במועד שאינו ידוע למאשימה. כולה ארבע מילים, להגיד אחרי מינויו של פילבר. במקום זה, פגישת ההנחיה, בעצם תחמו אותה לפי גרסת פילבר, לאחרי שהוא נכנס למשרד. זה נשמע מאוד שולי וקטנוני, ומה זה כבר משנה.
אבל הנה, זה משנה מאוד. עכשיו, הדבר השני שאומר בית המשפט, זה בדיוק את זה. הוא אומר, תראו, מועד פגישת ההנחיה, זה לא משהו על הדרך. זה לא משהו שולי. כי זה משהו מהותי באישום בתיק 4000. ומכיוון שזה מהותי, אומר בית המשפט לפרקליטות, אתם לא יכולים לבוא עכשיו, כשהחקירה הנגדית כבר בעיצומה, וההגנה כבר שפכה הכל וחקרה את פילבר בעתם, ולהגיד, אה, רגע, בעצם אולי נשנה. אז זאת המכה. מה התקווה של הפרקליטות? בית המשפט מותיר איזשהו פתח ומזכיר, תראה, כולם, כל הנוכחים בעולם יודעים מה זה סעיף 184, שמאפשר לבית המשפט להכריע על סמך עובדות שלא מופיעות באישום. ובכל זאת בית המשפט בוחר להזכיר את האפשרות ללכת עם הסעיף הזה. למה? רמז? ניסיון קצת לנחם את התביעה? אני לא יודעת. אוקיי, תמר אלמוג, תודה רבה תודה לך. תודה לך. שלב זה, ועכשיו נגיד שלום לעורך הדין ערן שחם שביט, לשעבר בכיר ברשות לניירות ערך. שלום וברכה, שלום תמר, שלום עקיבא. אתה ניהלת את התיק הזה בשלבים יותר מוקדמים, כשזאת הייתה עוד חקירה, נקרא לה ראשונית. האמנת שבנקודה הזאת המצב של התביעה נגד נתניהו יהיה ככה? בואו נשים בצד את מה שהאמנתי ואת תפקידי כיועץ משפטי לשעבר של מחלקת חקירות ברשות ניירות ערך, אבל אני אומר כך. קודם כל, כל הדימויים של, אפשר להוסיף עוד כמה, אבל דימוי אחד שאני רוצה לומר, משפט פלילי, כלכלי, הוא משפט מורכב. זה לא השלכת כדור במגרש הבאולינג ופגע או לא פגע וכמה כדורים זה הוריד, אלא יותר כמו טניס, יש פינג פונג מאוד ארוך בין הצדדים, ולכן לא צריכים להתרגש, נכון? יש בקשה של הפרקליטות, ואלמלא התאריך היה מהותי, הלא הדברים האלה לא היו מתבקשים תיקונם. אתה מבין אבל, עורך דין ערן שחם שביט, את ההחלטה לפתוח בתיק 4000, שהוא התיק הפחות מובן, תראה את תמר אלמוג מתפתלת פה על פגישה, את ההנחיה וכו', למה לא לפתוח בתיק 1000, תיק המתנות, שציבורית הכי קל להסביר אותו? כי בדרך כלל אומרים אולי, אני לא מכיר את הנימוקים, אבל אפשר גם להתחבר לנימוק של בואו נתחיל בתיק הגדול, החשוב, המהותי, הקטר של כל הפרשות האלה, ולכן גם את זה אפשר. אבל זה לא קשור לסוגיה שלנו, אבל כן. אני רוצה רגע לומר צעד אחד אחורנית. אלו בואו, בעבירת שוחד צריך להוכיח שני דברים, צריך להוכיח מה קיבל אותו איש ציבור, מר נתניהו, ומה הוא נתן לכאורה. אנחנו כרגע מדברים על הסוגיה של מה הוא נתן. זו פגישת ההנחיה. לכאורה, הפגישה מדברת על הטבות רגולטוריות שאמרו לקדם אותם בקצב כזה או קצב אחר. ולכן, מלכתחילה, אנחנו, כמו שאמרת, גם אתה, עבירת השוחד היא מורכבת בתיק הזה. היא גם תקדימית, בוא נגיד, מעולם לא הואשם אדם בכזאת עבירת שוחד, וזה נראה, מסתכל לצופה ההדיעות ואומר, בכזאת עבירה תקדימית, התיק מגיע ונתקל בכל כך הרבה סדקים וחורים, ואנחנו שומעים על לחצים מאוד מרחיקי לכת על עדים, ואנחנו רואים היום את הפרקליטות חוטפת כאלה מכות ואומרים, זה הקטר, זה התיק הכי גדול נגד נתניהו. קודם כל, יש להגיד לך על שני דברים. קודם כל, זה לא החלטה תקדימית, כי כבר היה תקדים של ראש עיריית אשקלון, כמדומני לשעבר, שמעוני. שהוא עדיין לא ראש ממשלה, זה, כן. נכון, אבל התזה היא נבחנה כבר בבית משפט. שנית, בשינויים כאלה ואחרים, אבל התזה באופן כללי זה לא תקדים. שנית, לפרקליטות יש פרורגטיבה להגיש תיקים תקדימיים, אני חייב לומר שגם לפעמים הם לא מצליחים. והיום אני יכול לומר את זה גם מצידנו, מהצד השני, שלא תמיד הכל מצליח. והמבחן העיקרי פה, ובקטע הזה אני רוצה רגע לחדד עוד ניואנס לדברים שאמרה תמר, המבחן כידוע הוא הזדמנות סבירה להתגונן. ובית המשפט קבע שהוא לא מאפשר את תיקון כתב האישום בפרשה הזאת, כי לנאשמים לא תינתן אפשרות סבירה להתגונן. זה אותו מבחן גם לאותו סעיף 184 שהזכירה תמר. ולכן אני בספק, ספק רב, אם לעתיד לבוא עדיין בית המשפט יקבל את בקשות הפרקליטות ככל שתהיינה כאלה לתקן לפי סעיף 184. כלומר, שהמבחן אותו מבחן ובית המשפט גילה דעתו
שהזדמנות הנאשמים נפגעה בשלב זה, קל וחומר. אתה מדבר אבל בשפה מאוד מאוד משפטית. נכון. בשפה הפשוטה, נתניהו טוען כבר שנים שהולכים רחוק מדי עם העדים נגדו. זה גם טוענים העדים, חפץ ופילבר, ובעיקר אומרים נתניהו ואנשיו, וגם גורמים שתומכים מאוד בפרקליטות או בכתב האישום, שהוא מקרטע מאוד והוא בנקודה הכי חלשה שהייתה. תראה, אני גם בגלל שהייתי בחלקים אומנם ראשוניים ולא במעמד קבלת ההחלטות על הגשת כתב אישום, שזה הרי שמור לפרקליטות, אז ודעתי שמורה עימי וכל מיני דברים כאלה, אבל אני כן אומר, תשמע, בוא, יש כרגע תיק שמתנהל, אני לא רוצה להביע דעה על תיק שמתנהל שלא אני מנהל אותו, ולכן נשים את זה בצד. אבל אני רוצה רגע לומר עוד משהו, החלטת ביניים שניתנה היום החלטה לגביה, במשפט פלילי אין לגביה עירור, לכן זה ממש החלטה סופית. והשאלה בכלל שבית המשפט, התיקון שהתבקש לנקודת ההחלטה של ראש הממשלה, ולדעתי גם הנקודה היא לא כל כך חשובה. לא. כי זה לא חשוב השאלה מתי ראש הממשלה החליט למנות את מר פילבר, אלא מתי פילבר ידע שהוחלט למנות אותו, וכתוצאה מזה הוא פעל. אבל זה לא תיק סתם באוויר, זה תיק שהוא קריטי לאמון הציבור בפרקליטות, שכבר חטף מכות קשות. מה תהיה לדעתך ההשפעה על אמון הציבור במערכת המשפט, אם משום השוחד יקרוס? אז קודם כל, יש, זה לעתיד לבוא, יש עוד משפט שלם. כמו שאמרתי קודם עם דימוי הטניס, יהיו עוד כאלה מהלכים ועוד מערכות, ועוד מוקדם להספיד, וחוץ מזה, יש עבירות נוספות, חמורות, לא פחות, שלא בהכרח נפגעות. מרמה והפרת אמונים של איש ציבור בסדר הגודל הזה היא עבירה חמורה מאוד, בהחלט. כשלעצמה. בהחלט. עורך הדין רן שחם שביט, היית יועץ המשפטי לרשות לניירות ערך. מחלקת חקירות ברשות ניירות ערך. מחלקת חקירות, אתה מאבותיו של התיק הזה, של הפרשה הזאת, בגלגולי הקודמים. תודה רבה לך. תודה רבה, עקיבא, להתראות. להתראות, ובמקביל למשפט נתניהו מנסה לשדר עסקים כרגיל. יערה שפירה, שלום. שלום. אתנו בכנסת, ונתניהו כבר מזהה את הנושא החם הבא, יוקר המחיה. כן, דבר מעניין, אני חושבת, נתניהו בשבוע וחצי האחרונים משנה כיוון בדף המסרים של הליכוד, משכתב אותו בעבור חברי הכנסת, ואומר להם להדגיש את הנושא הזה, את יוקר המחיה, אומר, זה הולך להיות הנושא המרכזי, זה הדבר הבא שידברו עליו, המוטיב של יוקר המחיה, של כמה קשה לקנות בסופר, של מחירי הדלק וכן הלאה וכן הלאה. ולראיה, אקזיביט A, אני רוצה להראות לך את הדברים שלו בפתח ישיבת הסיעה, רק אתמול, הנה. אנחנו בפני קרב קשה מאוד שהולך לבוא, אני אומר לכם, אתם מבינים למה, אני הולך לסופרמרקט, 600 שקל, כלום, לא קיים זה כלום. זה הולך להיות דבר מודיד, מרכזי, ולכן אני אומר לכם, אם פתח פה שיח על משהו יותר גדול מה-66% לעומת ה-100% שלכם. זה הולך לבוא, הדברים האלה הולכים לכבוש את דעת הקהל. אני יודע, זה לא תופס היום. ביום הזה זה לא תופס. אני אומר לכם, וזה בא אלינו. אוקיי. זה אקזיביט בי דווקא, זה לא מישיבת הסיעה של אתמול, אלא מזו שלפניה, שבה נתניהו כאמור מדריך את חברי הכנסת, זה היה תוך כדי סערת ממדים ללימודים. וכבר אז הוא אומר, אנחנו מתעסקים בשטויות, הדיבור הוא לא כמה החיילים יקבלו, אלא כמה קשה בסופר. בעצם מרגיע אותם, אומר להם, אל תדאגו, ישכחו מממדים ללימודים, כי הדבר הבא שכולם ידברו עליו הוא יוקר המחיה. אגב, הוא ממשיך שם ואומר, זה רק קטע קטן מהנאום הזה שהוא נותן להם בנושא הזה, הוא אומר להם, תראו, גם לי הייתה מחאה ב- 2011, וזה עשה רעש גדול, למרות שעזה היו העשירונים העליונים שמחו, וזה הולך להיות הדבר, מכיוון שהלחימה באוקראינה, ושאנחנו רואים מה הולך להיות בארצות הברית, ולכן אנחנו צריכים להתמקד בזה. הוא לא אומר את זה, אני אוסיף בהערת אגב, שמצביעי הימין הם כמובן מהעשירונים התחתונים ביחס למצביעי שמאל, זאת אומרת, אם אנחנו עושים את הפילוח הסוציו-אקונומי, מצביעיו של נתניהו הם אלה שכנראה יוקר המחיה הוא נושא ש... קשה להם במיוחד, ועם זה, אומר נתניהו ומדגיש באוזני חברי הכנסת שלו, זו מחאה של מעמד בינוני, של עשירונים 8-9, כמו שהייתה אצלי. ולכן, כאן אני מוסיפה, מדברת yeah. גם לאנשים שנמצאים בגוש השני. ומכאן אני אקח אותך למה שרציתי להראות קודם, okay. והוא הדברים הגלויים הפעם, שאומר נתניהו רק אתמול בישיבת הסיעה.
אזרחי ישראל משלמים יותר, הם משלמים הרבה יותר. האזרחים משלמים יותר מיסים, הם משלמים הרבה יותר על יוקר המחיה. אני אומר לאזרחי ישראל, אתם משלמים יותר בסופר, יותר בתחנות הדלק, יותר במשכנתה, כדי שבנט ולפיד ישמרו על הג'ובים שלהם וימשיכו לחלק ג'ובים למקורבים שלהם. מה זה אומר שנתניהו עכשיו זיהה בצדק בעיניי את הדבר הזה, גם עם עליית מחירי הדלק שמשתוללים? מה זה אומר שהוא הפוליטיקאי הראשון כמעט במחנה הזה שזיהה שפתאום נהיה פה יקר? א', אני חושבת שרפורמת היבוא הייתה, אם אנחנו רגע מדברים על הקואליציה, הייתה זיהוי של הקואליציה את הנושא הזה, אני חושבת שלפיד מדבר על זה הרבה, והוא גם אולי נציגם הפרלמנטרי של אותה קבוצה שעשתה את מחאת הקוטג'. גם ליברמן הוזיל את מחירי הדלק, אבל באופוזיציה לא זיהו שיש פה דבר מה שנקרא כסף על הרצפה. אולי, נדמה לי, ש"ס זה תמיד הטיקט שלה, אז אנחנו יכולים רגע לשים אותה בצד בוויכוח הזה. יהדות התורה נמצאת גם באימותים פנימיים וגם מתפקדת כרגע באולי גזרות ליברמן, אולי דברים יותר ספציפיים למגזר שלהם. הציונות הדתית, הייתי אומרת, כנ"ל, יש להם נושאים, נושאי דגל ספציפיים שחשובים להם, שמדברים ללב המגזר, ובסוף הליכוד רואה את עצמו כמטריית העל, כגוף שמאגד את האופוזיציה, כמי שפונה לקהל המרכזי שהוא זה שאמור להתנגד לממשלה, וכמי שתפקידו בין היתר להסב מצביעים, להסב תומכי הקואליציה החוצה ממנה. וכאן הזיהוי הזה, שהוא זיהוי מעניין, כמו שאמרת, זיהוי מעניין ואולי נכון מאוד, שנדמה לי שהולך ללוות אותנו יותר מאשר, כן, בשבוע שבועיים האלה. יערה שפירה, תודה רבה לך. וממחאה למחאה, שמואל רוזנר, שלום. שלום, ערב טוב. מערכת החינוך, אומרים בארגוני המורים, על סף קריסה, אומרים שרק הסכם חדש של שיפור תנאי המורים אולי יציל את המערכת, ואתה אומר שמערכת החינוך היא הבעיה ולא פתרון. מערכת החינוך שלנו מתנהלת מסף קריסה לסף קריסה כבר שלושה עשורים. אם נלך ונחפש ציטוטים של שרי חינוך משנות ה-90 או מתחילת שנות ה-2000, נוכל לראות אותם אומרים את אותן טענות ומגוללים את אותה רשימת בעיות שאנחנו נתקלים מולה כיום. והדבר שאני אומר זה שכנראה המערכת בשלב הזה, בגלל כל מיני נסיבות שאפשר לתאר אותן, היא מערכת שלא מסוגלת לתקן את עצמה. כלומר, הנסיבות הן כאלה שנגזר עלינו לחיות עם המערכת הזאת, ומכיוון שכך צריך כל הורה, כל תלמיד, ואולי גם כל יזם, נדבן וראש עמותה לשאול את עצמו, מה אפשר לעשות בנסיבות שבהן המערכת, כמו שאמרת, היא הבעיה ולא הפתרון. כלומר, הגענו למצב שבעיותיה של המערכת רבות כל כך ומקיפות כל כך, שצריך לחשוב מה עושים מבחוץ, בהינתן שהיא לא תעזור. תראה, האחריות בסופו של דבר, נניח של ההורה, היא אחריות על הילדים שלו, ושל היזם החינוכי היא על היוזמה החינוכית שהוא יוצר. מהרגע שאתה מזהה שמערכת החינוך לא מסוגלת לספק את המוצר שאותו היא אמורה לספק, נניח חינוך, השכלה, כל הדברים האלה, אז אתה צריך לחפש את השירות הזה במקום אחר. כלומר, הורים ילכו עם ילדיהם לחינוך פרטי או לשיעורים פרטיים אחרי צהריים, כדי שיוכלו להשלים את שיעורי הפיזיקה והמתמטיקה והאנגלית וכל שאר הדברים שהם צריכים להצלחה. וכאשר יבואו יוזמות שמטרתן לטפל בבעיות החינוכיות, נניח כדי לסגור פערים בפריפריה, המלצתי לאלה תהיה, אל תלכו למערכת החינוך כדי לעזור לה. זו מערכת חולה שאתם לא יכולים לתקן אותה. קחו את הכסף שלכם ותעשו איתו דברים מחוץ למערכת החינוך. אבל לילדי עשירים יהיו תמיד מורים פרטיים, ואם לא, אז הם ישלמו קצת יותר. מה שאתה מתאר פה זה בעצם שבעלי המאה ימשיכו להיות בעלי המאה, וילדים בפריפריה או באוכלוסיות חלשות, מה באמת הסיכוי שפילנטרופיה תספיק להם? קודם כל, אני מקווה שפילנטרופיה תעזור להם. כלומר, אחת הבעיות היא שהפילנטרופיה הולכת היום לתוך מערכת החינוך בניסיון לשפר את מערכת החינוך או לפעול מתוך מערכת החינוך, משום שזאת המערכת הכללית. אני חושב שאם חלקה תוסט למקומות אחרים, יכול להיות שזה יעזור. דבר שני,
מה שאתה מתאר הוא אכן קושי, ולכן מה שאני אומר אלה דברים קשים, ואני מניח שבמידה מסוימת אפילו מקוממים, אבל הציפייה שהורים לילדים במרכאות חזקים, שבאים משכונות יותר טובות, או מהשכלה יותר גבוהה, או בעלי אמצעים כלכליים, הציפייה שהם יוותרו על ההשכלה של ילדיהם רק כדי שלא ייפתחו פערים עם אלה שלא יכולים, זו ציפייה לא ריאלית, אדם אחראי בסופו של דבר על משק ביתו ועל ילדיו. אבל איך הגענו למצב כזה? הרי צופים בנו אנשים ואומרים, אני גדלתי במערכת החינוך, ואני מניח שצופינו הם מאוד אינטליגנטים, הם אומרים, מערכת החינוך גידלה אותנו בסדר. מה קרה עכשיו? איך הגענו לשוקת השבורה הזאת? אז קודם כל, זה לא עכשיו. זה תהליך, ואמרתי, אנחנו כבר כמה עשרות שנים מסף קריסה לסף קריסה. אתה בוגר מערכת החינוך, נכון, על סף קריסה? זה תהליך שבו הכיתות גדלו מאוד, המשמעת התרופפה מאוד, מעמד המורה הידרדר מאוד, הפוליטיקה התערבה ותרמה את היכולת או את חוסר היכולת שלה. אנחנו מתגלגלים משר לשר וממיני רפורמה למיני רפורמה, כאשר מה שדרוש זה טיפול שורש במשרד חינוך כבד, מסורבל, לא יצירתי, בארגוני מורים שמביאים איתם כמה יתרונות, אבל גם לא מעט חסרונות, ולא מאפשרים במערכת הזאת גמישות, והמערכת הזאת היא מערכת שנדרשת לגמישות, ועד שלא תהיה לה הגמישות הזאת, בעצם לא נותרה לאזרח ברירה, אלא לנסות לחפש לעצמו פתרונות שהם פתרונות מחוץ למערכת. איש איש לנפשה, אתה אומר, ואין באופק פוליטיקאים או מנהיגים שישנו. כל עוד המערכת הפוליטית נמצאת גם היא במצב של מסף משבר לסף משבר, אני לא רואה כרגע את שרת החינוך או את שר החינוך שיכולים להציב על השולחן תוכנית ארוכת טווח שתפתור לעומק את הבעיות של מערכת החינוך. שמואל רוזנר, תודה רבה לך. ערב טוב. עם המעניינים האלה, אנחנו יוצאים להפסקה אחרונה ואחריה. מלחמת המיסים בין חמאס לרשות הפלסטינית. יש כזאת, מיד חוזרים. אדולף אייכמן, תגיד לו לקום. Im Sinne der Anklage nicht schuldig. Ruach ha'ishum lo ashem. Eichmann's case were self-incriminating. This is him boasting about what he did. אייכמן, ההקלטות האבודות, סדרה בשלושה חלקים. שלישי הבא, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. מחר בזמן אמת, טל אוחנה שברה שיאים כשנבחרה, בת 34 בלבד, לעמוד בראש מועצת ירוחם. אבל שילמה על כך מחיר אישי. מה קרה כשהחליטה להביא ילד לעולם לבדה? ואיך זה נגמר בתפנית דרמטית ברגע האחרון? זמן אמת מחר, אחרי החדשות. התוכנית בחסות. החולצה המקררת של קולומביה. Made for outside. לא מצליחים להירדם בלילה? בפעם הבאה, חצי טבליית טונייט ולישון. לילה טוב. אני מבין בבשר. קמפטאון, מבינים בגריל. אוהב איכות? אוהב ציון! אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. ביטחון חשוב לי, אבל רציתי יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. מיץ התפוחים של קשת רמת הגולן מגיע מהמושב לעיר הגדולה, גם בבקבוקי זכוכית. היא לא גדולה מדי? אני חייבת לבדוק. לא בטוחים אם הילדים מחוסנים לפוליו? מתקשרים ומבררים? רק שתי טיפות ולא נותנים לפוליו לחזור. נורית יוחנן, כתבתנו לענייני פלסטינים, שלום. שלום, ערב טוב.
חמאס מטיל מס, את מספרת, על מוצרים שמגיעים לעזה מיהודה ושומרון. נכון. מה זה אומר? הרשות הפלסטינית כמובן היא זו שהודיעה על המס הזה, כלומר זו שחשפה את העניין הזה, שחמאס התחיל בתקופה האחרונה להטיל מס חדש על 24 מוצרים שנכנסים לתוך מיובאים לתוך עזה, כיוון שעזה היא לא משק אותר, כי היא נסמכת הרבה הסחורים בחוץ, ואחד המקורות הגדולים שלה באמת זה דברים שמיוצרים בשטחי הרשות הפלסטינית, ויש שם באמת מגוון מאוד מאוד גדול, המוצרים האלה שלכאורה עכשיו יש עליהם מס חדש, תפוחי אדמה וקרקרים ומשקאות מוגזים ומצ סים, כל אלה מגיעים לעזה מיהודה ושומרון, משטחי הרשות, ולפי הדיווח הזה, בעצם חמאס מטיל עליהם מס חדש של 16%, סוג של מס ערך מוסף. הדבר הזה עורר זעם וכעס גדול מאוד ברשות הפלסטינית, כיוון שיש פה פיצול, ובאמת עסקו בזה בהרחבה גם בערוץ הטלוויזיה הממלכתי, ובאמת תקפו את הדבר הזה. אני רוצה קודם כל להראות לך דברים שאמרנו חלק על כלכלה, הנה. لا يوجد أي مسوغ قانوني يتيح فرض ضرائب بين محافظات الوطن الواحد. الضفة الغربية هي المحافظات الشمالية من الوطن، وقطاع غزة هو المحافظات الجنوبية من الوطن. الضرائب تفرض بين الدول وبناء على اتفاقيات تجارية مسبقة بين الدول. עכשיו, הדבר הזה, הדברים האלה שנאמרים על ידי מומחי פלסטינים לכלכלה בערוץ הטלוויזיה הממלכתי של הרשות הפלסטינית, בעצם מסבירים את ליבת הבעיה, הרי זה לא סיפור כלכלי. יש פה עניין שעזה, חמאס ששולט על עזה, מתייחס עכשיו לרשות הפלסטינית כאיזה גוף זר, כאיזה... כאילו הם יהודים או איטלקים או זה. כן, או כאילו זה סחורה שמגיעה מאירופה, כאילו זה לא חלקי מולדת אחת, שזה דבר שגם עזתים חושבים וגם ישראלים חושבים. כאילו שתל אביב תטיל מס על מוצרים מירושלים. נכון, יש פה באמת איזושהי טענה כמעט פוליטית, כמעט מדינית, כלפי הרשות הפלסטינית, וגם, וזו טענה באמת שיותר מפריעה, נימוק שיותר מפריעה לאזרחים עצמם, לתושבי עזה עצמם, יש פה בעצם מס כפול. זאת אומרת, מי שהיום עכשיו, תושב עזה, שהולך לקנות קולה, משלם פעמיים מס. גם הרשות הפלסטינית, בעצם הייצור שלה, גובה מס מסוים, ועכשיו הבקבוקים האלה נכנסים לעזה, והנה עוד ממשל, עוד משטר פלסטיני, גובה מס. ולכן, גם בציבור העזתי יש כעס מאוד מאוד גדול וטענות על המס החדש הזה. הנה דברים שאומרים בעזה. ضرائب غلط وكثير كثير يعني اغلب التجار احنا يعني كتجار بصوره عامه بنتضرر من الشغلات اللي زي هيك بوجود ركود في الاسواق والبضائع يعني سلطه رام الله بتاخذ وسلطه غزه برضه بتاخذ فهذا شيء حرام اليوم الضرائب هذه بتيجي لمصلحه الحكومه وضد المواطن هذه الضرائب يعني دمار للشعب אבל למה בעצם רק עכשיו חמאס מטיל את המס הזה? הרי מלכתחילה מאז 2007 וההשתלטות על הרצועה הם לא ממש בטוב עם הרשות. נכון. עכשיו, היו דיווחים בעבר על מיסים כאלה, וזה גם מה שחמאס בעצם מנסה לזון עכשיו. הוא מנסה להגיד, תראו, זה לא חדש. אנחנו מטילים מס על סחורות שנכנסות, כל הסחורות שנכנסות לעזה מאז 2007, ואפילו הם אומרים, הרשות הפלסטינית זו שהתחילה להטיל מס כבר ב-2007 על סחורות שאנחנו מביאים אליהם. זאת אומרת, הם התחילו, מה אתם רוצים מאיתנו? אבל מעבר לוויכוח הכלכלי הזה, בעצם יש פה בעיה, ליבת הבעיה, זה מה שמכנים החברה הפלסטינית לנקיסם. הפירוד, החלוקה בין עזה לגדה המערבית, ליהודה ושומרון, שבעצם נמשכת מאז 2007, וזו בעיה אקוטית, זה לא רק משבר פוליטי בין פתח לחמאס, זה שני משטרים שונים, זה שתי ממשלות שונות ששולטות על שני חלקים שונים, זה קודם כל מחליש דה פקטו את המאבק שלהם בישראל, כיוון שמנהלים אותו שני גופים שונים. אבל יותר מזה, הרי מאז שחמאס השתלט על הרצועה, ישראל טילה סנקציות קשות על עזה, גרמה לכך שיהיה הרבה יותר קשה לייצא משם סחורה, הרבה יותר קשה לבקר משפחות. זאת אומרת, זה משבר שהוא גם תרבותי, גם חברתי. ולפי חלק מהסקרים, הרבה פעמים שואלים ככה את הציבור הפלסטיני, מה הבעיה שלנו? מה הבעיה שלנו כפלסטינים? הפירוד הזה, החלוקה הזו בין עזה לגדה, תופסת מקום יותר גבוה מהמאבק בישראל. גם אצל תומכי חמאס וגם אצל תומכי הרשות. זאת אומרת, המשבר הזה, שהוא באמת לא נתפס רק כמשבר כאיזה בעיה פוליטית, אלא באמת בעיה חברתית שגורמת לחלוקת משפחות כבר 15 שנה, ממשיכה, אנחנו רואים את זה עכשיו, ממשיכה להסיק את הפלסטינים, ממשיכה לגרום להם נזקים. את יודעת להעריך עד כמה הצעד הזה, המס הזה, הוא גם צורך כלכלי? כלומר, הם באו עכשיו, אמרו, יש לנו בעיה, בואו נטיל את המס הזה, או שזה בעיקר על הציר של יחסים פנימיים? תראה, זה גם וגם. חמאס כל הזמן סובל מקשיים, זה חלק מהסיפור שלו, הוא רוצה את הכסף מישראל, כל מה שאנחנו קראנו בשנים האחרונות, הכסף הקטרי, גם בגלל זה, כיוון שבאמת יש לו בעיה כמעט תדירה של תשלום
משכורות לפקידים שלו. יש באמת מצוקה כלכלית הולכת וגוברת בעזה, אחרי שנתיים של קורונה, אנשים שמרוויחים 15 שקל ליום בערך, זאת אומרת, באמת קשיים מאוד מאוד גדולים. כמובן שכל דבר כזה זה גם הזדמנות טובה להכניס לרשות הפלסטינית, והנה הם עושים את זה גם עכשיו. נורית יוחנן, תודה רבה לך. תודה. אנחנו סיימנו. מחר תהיה כאן ליאת רגב, עכשיו יהיה כאן העולם היום עם מואב ורדי.